שלום לכם, אנחנו בספר במדבר, פרק ב', ממשיכים בהכנות האחרונות לקראת היציאה סוף סוף ברצוננו להגיע אל ארץ ישראל, אבל לפני כן אנחנו מניפים את הדגלים ויש לנו תיאור מאוד מאוד יפה ומפורט, כיצד מחולקים שבטי ישראל מסביב למשכן, שבט יהודה בצד מזרח מניף את דגלו, שבט ראובן מדרום מניף את דגלו, מהצדדים הנוספים מצפון שבט דן גם הוא מניף את דגלו, ודגל מחנה אפרים מצד מערב. שלושה שבטים, שלושה שבטים, שלושה שבטים, שלושה שבטים, כל קבוצה כזו נושאת דגל, וכולם מקיפים את המשכן ורוצים לצאת כבר לדרך. ליאת, שימי לב שכתוב לנו איש על דגלו באותות לבית אבותם. אומר רש"י כאן אצלנו, דבר נורא נורא יפה, הוא אומר, לכל אחד יש דגל אחר, עם צבע אחר, עם סמל אחר, אל תערבב בין הדגלים, אומר רש"י. הוא אומר, תזהה את הדגל שלך. נדמה לי שכאן מתחיל השיח העדתי בישראל. אנחנו המון המון מדברים על שבטים, נכון? על שבטיות ועל זהות ועל רב תרבותיות. תום אומר לך, רש"י, זה בסדר, זה בסדר. יש שבטים, יש 12 שבטים, חונים כולם מסביב למשכן, אבל לכל אחד דגל אחר. וכל אחד שיכיר את הדגל שלו, שישמור על הדגל שלו, כשהיינו ילדים שיחקנו בשני דגלים, נכון? שאומר, אתה לא תיכנס לי לדגל שלי, אני אנסה לכבוש את הדגל שלך. פה לא כובשים דגלים, פה שומרים על הדגל. אבל למה צריך לעשות את זה? כלומר, אם אתה עם, ואתה הולך להיכנס לארץ חדשה, למדינה חדשה, לטריטוריה חדשה, ולפניך תקופה ממושכת של הליכה במדבר, למה צריך לפצל? המגמה צריכה להיות דווקא מגמה של אחדות. כלומר, למה לא יכולה להיות, סיט... לא יכול להיות דווקא סיטואציה שבה אתה מתשתש את ההבדלים? ואתה מניף דגל אחד מעל כולם, למה דווקא לחדל את ההבדלים ולא לחדל את הסיטואציה של האחידות? את יודעת שבימי שב, שיבת ציון שלנו הייתה אה, מחלוקת אדירה בין שני רבנים, הרב קוק מצד אחד והרב עוזיאל מצד שני. כשהרב עוזיאל אמר בדיוק את מה שאת אומרת, הוא אומר, תפסיקו די, כל הקטע הזה של עדות, הכל פסה. נפלגות. זה... כן, זה, זה מפלגות וזה זה, זה גלות, אנחנו עם, אנחנו עם בלי שום עדתיות. והרב קוק, שהיה כל... ידוע בתור אוהב ישראל, אחדות ישראל, הוא אמר איש על מחנו ואיש על דגלו, הוא לקח את הפסוקים של הפרק שלנו ואמר, תשמרו כל אחד על השורש שלו. כל אחד על המנהג שלו, כי אם אתם רוצים לייצר עם, אם אתם רוצים לייצר איזה קולקטיב שבא מארבע קצוות הארץ, תהיו מאוד קשובים למנגינה הפרטית שלכם. לכל אחד יש איזשהו שורש משלו, כל אחד עם המנגינה שלו, כל אחד ישמור על שלו, וביחד יצמח פה בסוף משהו שישלב את כל הקולות ביחד. משהו בפרק הזה מזמין אותנו לדיון לפחות.